السلام يا رمزين، مدوع أسور يسمع كل شيوهات نشيم، ما ها مزه؟ شوفا أخير أين لإيش لهنات مي إيشا شنا إيشتو كل هنأة شتية أين מסילת ישרים, פרק י"א. לא דרך אף אחד מהחושים, לא דרך ראייה, יופי, שמיעה, על זה דיברנו, ריח, בושם, פה, דיבורים לא צנועים, נגיעה, אפילו מחשבה. כמובן, החמור ביותר הוא יחסים אינטימיים, אבל גם מה שמנינו עכשיו הוא חמור. אדם רוצה ליהנות מאישה, משירתה או כל דבר אחר, רק אשתו. צריך להבין מהות עומק הקשר בין איש לאשתו. אדם הראשון, בשר מבשרי, עצם עצמאי, עצם עצמאי, בשר מבשרי, לזאת תיקרא אישה, כי מאיש לוקחת זאת. ודבק באשתו, דביקות פנימית עמוקה מאוד. איש ואשתו הם שניים שהם אחד. שלום.